כזאת, נדון, נשארתי איתו, ו... אני קוראת לו ידיעים, אני אומרת לו, אני בוא, איזה כיף בחוץ, כאילו, וזה, מה אני עוד מאוד גורם, זה טוב, אני כזה יושב צבור, פתאום אני בום, נפלת, אמרתי, יש גם קרש כזה, אז גם הקרש נפל עליי, ואני מקווה שאני אצא מפה לשם. יש ביטוח, כאילו.